שלום וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על חרדת נהיגה. איך מטפלים בחרדת נהיגה? איך פותרים חרדת נהיגה? והאם אפשר לחזור לנהוג? אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה אנשים מפתחים בשלב כלשהו בחייהם חרדת נהיגה. ונהיגה באמת דורשת המון ריכוז ואחריות. חוץ מזה, בשנים האחרונות עולה מספר תאונות הדרכים, עולה המודעות לסכנות בכבישים, ואנחנו רואים ושומעים מדי יום על אירועים מסוכנים שקרו בכביש. כל הדברים האלה מעוררים במוח שלנו את החלק שאחראי להגן עלינו מסכנות. האם אתם יודעים את השם של החלק הזה? האמיגדלה. ומי זו האמיגדלה הזו? זו אותה אחת שמפעילה לנו את החרדה. זו שגורמת לכל התסמינים הפיזיים והתחושות הלא נעימות. כן, זו בדיוק אותה אחת. אז היא לומדת שזה יכול להיות מסוכן, והיא לומדת את זה בדרך כלל דרך זיכרון שהיה במציאות, או זיכרון מדומיין. הכוונה, או שהייתם נוכחים בסכנה בכביש, בין אם אתם חוויתם או אתם ראיתם, או ששמעתם תיאור של סכנה בכביש ודמיינתם את זה, איך זה קורה בחיים שלכם, וזה הפחיד אתכם. עכשיו, זה גם יכול להתחיל מזה שחוויתם התקף חרדה בזמן נהיגה, ואז הפחד הוא שתקבלו התקף חרדה בזמן הנהיגה, ושזה מסוכן ואני צריכה להיות ערנית ואחראית ומרוכזת, ואם זה יקרה לי, אז מה אני אעשה? אז זה גם נחשב שחוויתם סכנה בכביש. אופציה נוספת היא שיש משהו מאוד חשוב בחייכם, ואולי דמיינתם פעם, אפילו למאית שנייה, מה היה קורה אם, מה יקרה אם יקרה לכם משהו כזה בכביש. לדוגמה, מישהי שליוויתי מאוד פחדה לנהוג, והבנו שהפחד הוא שיקרה לה משהו בכביש, ואז מה יהיה עם התינוק שלה. שהיא מפחדת שיקרה לה משהו, ואז הילד שלה יישאר בלי אמא. והפחד הזה ממש ניהל אותה, והיא לא הייתה מסוגלת לנהוג. לא הייתה מסוגלת לקחת את הילד שלה לגן ברכב, לטיולים, לימי הולדת, כלום. כל דבר בעלה היה צריך לקחת אותה, כי היא ממש פחדה לנהוג. אז התהליך לצאת מזה התחיל קודם כל בלמצוא את הזיכרון הזה ולפתור אותו. אני עובדת דרך דמיון מודרך, בעצם לדמיין את החוויה ולפתור אותה, לשנות את נקודת המבט ואת הרגש שמחובר לזיכרון, אבל כל איש מקצוע בוחר לפתור את זה בדרך או בצורה שונה. יש כאלה שישר יתחילו בחשיפה הדרגתית. אני עושה את החשיפה הדרגתית אחרי, כדי שהחרדות בהתחלה לא יהיו חזקות מדי. אז מתוך הזיכרון המפחיד, אנחנו גם נמצא מה הפחד השורשי. לדוגמה, אותה אימא פחדה שאם יקרה לה משהו, אז הבן שלה יישאר בלי אימא. זה ממש פחד שמשתק ומונע ממנה לעשות דברים. מונע ממנה ליהנות עם הילד שלה. במקום ליהנות איתו ולנצל כל רגע איתו, היא מונעת להימנע מסכנות. ואנחנו צריכים לזכור שאנחנו לא אלוהים. אנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה לנו מתי. בגלל זה אנחנו צריכים לחיות את הרגע ולא לחיות מתוך הימנעות. אז התהליך שעשינו היה לפתור את הפחד הזה מתוך הבנה של מה עומד מאחורי זה ולתת לזה פתרון. אם הפחד הוא שאף אחד לא ידאג לילד, אז אולי לדאוג לאפוטרופוס, או אולי ללמוד לסמוך על בעלך והמשפחה שלך שתדאג לילד. עכשיו זה כמובן בעבודה של אחד על אחד, שאנחנו צריכים להבין מה הפחד השורשי של אותו בן אדם עצמו, ומה אצלו ומבחינתו זה הפתרון. יש אולי אמהות שיש להן חרדת נהיגה, בדיוק מאותה סיבה שציינתי מקודם, אבל ההצעות שהצעתי כאן כפתרון לא מספקות אותן, כי זה לא הפתרון מבחינתן. אז בתהליך שאנחנו נעשה, אנחנו נמצא את הפתרון מבחינתן. ויש אנשים שאין להם ילדים בכלל, והחרדת נהיגה לא קשורה בכלל לילד שלהם. לכל אחד יש פחד שורשי אחר וזיכרון אחר. העבודה שלי זה לעזור למצוא אותו, את הפחד השורשי הזה של כל אחד, לשנות אותו, לתת כלים ולהדריך לאורך התהליך. אז אחרי שמצאנו את הזיכרון וטיפלנו בו ומצאנו את הפחד השורשי ופתרנו אותו, אנחנו מגיעים לחשיפה הדרגתית. שזה אומר בעצם לחזור לנהוג, אבל בהדרגה. קודם כל נבין מה פחות מפחיד, לנהוג לבד או לנהוג עם מישהו.
ונתחיל קודם עם מה שפחות מפחיד. נתחיל כמובן לנהוג בשטח שהוא יותר מוכר, פתוח, נעים, לא בזמן פקקים או עומס, כי זה כמובן יכול להכניס ללחץ. ולאט לאט כל פעם נעלה את הזמן הנהיגה ונחשף לדברים יותר מורכבים. אם התחלנו בנהיגה עם מישהו, אז נעבור לנהיגה לבד, לאט לאט נחשף לכבישים מהירים, בהתחלה נתחיל עם כבישים קצרים, ואז נעבור לארוכים יותר, לאט לאט גם נחשף לפקקים ולעוד דברים שהפחידו אותנו, עד שנרגיש שליטה מלאה וביטחון. בדרך כלל אני יכולה להעיד מהתהליכים איתי, שאנחנו עושים עבודת הכנה מאוד טובה ויסודית, ואז כשמתחילה החשיפה ההדרגתית, החלק הקשה הוא בדרך כלל לעשות את הצעד הראשון. אבל מיד אחרי, פתאום הכל נפתח וחוצים את כל הגבולות ויש אומץ לעשות הכל ולחזור לנהוג חופשי. לפעמים קשה לאנשים לעשות את הצעד הראשון, כי הוא באמת הקשה ביותר. הוא בעצם הקפיצה למים, אחרי כל ההכנות, וצריך פה לסמוך על עצמכם שאתם מוכנים לזה ושאתם יודעים מה לעשות. אז יצא שהגעתי ועשיתי פגישת נסיעה משותפת ראשונה, כדי לעזור לחצות את הפחד הזה ולעשות את הצעד הראשון. עכשיו, כמובן שאם בפגישה הראשונה הייתי באה ולוקחת את הבן אדם לנסיעה, זה ממש לא היה עובד. יש עבודת הכנה שלמה מאחורי זה, וצריך לבנות את המוכנות והטיימינג הנכון. ולצייד את הבן אדם בכלים ופתרונות איך להתמודד מול הפחדים שלו. אחרת הם ימשיכו להיות שם ולהפריע לו. וברגע שהוא יהיה חלש, הם ייקחו שוב שליטה. אבל אם יהיו לו הכלים לשמור את השליטה בידיים שלו, אז זה לא יקרה. וזה בדיוק מה שאני נותנת. כי ברגע שמתחילים לעשות החשיפה ההדרגתית, יהיו התקפי חרדה, יבואו חרדות. ולכן צריך להיות לאותו אדם הכלים, הידע והביטחון איך להתמודד איתם. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי, כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ואתם יכולים להשאיר תגובה ולפרגן. ויאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!